אז איך הכל התחיל? שמחה בלס נולד בוורשה בשנת 1897 והתחנך בחסידות גור. בעודו בן 17 החל ללמוד במכינת הטכניון בוורשה, ולאחר מכן עשה חיל בלימודי הנדסת מכונות. בתחילת 1919 עלה בלס על מדי הצבא הפולני, ושם החל את דרכו כממציא וכיזם. בזמן שירותו הצבאי המציא מכשיר למדידת עוצמות הרוח וכיוונה, מה שנקרא שירות משמעותי. עם סיום לימודיו טרם עלייתו, החל לעסוק בפיתוח פרויקטים, המצאות וחידושים, מתוך רצון אז לתרום לחקלאות בארץ ישראל. הפרויקט העיקרי בו עסק היה פיתוח מכונה לשתילת חיטה שתחליף את שיטת הזריעה לצורך תוצרת רבה יותר. המצאה זו לא צלחה, ושמחה פנה לתחומים אחרים. לאחר שדרכו רגליו על אדמת ארץ הקודש, החל העולה חדש לעסוק במרץ רב בתכנון ובהקמה של מפעלי מים. התוכנית הראשונה הייתה פיתוח אמת מים שתוליך את המים מהירדן המרוחק לקיבוצי עמק הירדן, עמק בית שאן ועמק המעיינות. בזכות הצלחתו הפך משרדו של בלס למשרד הראשי לתוכניות מים עבור ההתיישבות העובדת. עוד בשנת 1935 הגה בלס את רעיון מפעל המים הראשון של מקורות לפתרון מצוקת המים של יישובי עמק ישראל, הוא מפעל הקישון. בשנת 1937 נולדה במזל טוב חברת מקורות, שם שימש בלס כמתכנן הראשי של מפעלי המים שהקימה החברה. בשנת 1939 הגיש בלס למוסדות הציוניים את תוכנית הפנטזיה, בה הגה לראשונה את רעיון הובלת עודפי המים בצפון לנגב. בלס המשיך לרקום חלומות ולהגשימן, ובשנת 1943 הגיש מטעם מקורות את תוכנית האב השאפתנית לניצול משאבי המים בארץ ישראל, הקרויה אוצרות המים בארץ ישראל, סיכויי השקעה ופיתוח הידרואלקטרי. על בסיס תוכנית זו ואחרות הוקם בסופו של דבר מפעל המים הארצי שאנו מכירים היום. במלחמת העצמאות בשנת 1948, בזמן שירושלים נותקה מאספקת המים לעיר על ידי הליגיון הירדני, מצא בלס פתרון לחיבורה מחדש בתוכנית להנחת קו מים בתוואי דרך בורמה שזה עתה נפרצה, קו השילוח. קו חירום זה הונח תוך 43 ימים בלבד על ידי מקורות והציל את העיר מצמא. לאחר קום המדינה החליט שמחה לסגור את משרדו הפרטי והקים את אגף המים במשרד החקלאות. במסגרת פעילותו באגף הוא דאג לכך שגם באילת ייהנו מהמים. פיתח את תוכנית ייבוש החולה ושימש כיועץ הממשלה לענייני מים. ב-1950 הקים בלס את הוועד לתכנון מפעל המים הארצי וישב בראשו. שנתיים לאחר מכן, בשנת 1952, הקים את תהל, בעודו ממשיך לשבת בראש הוועד לתכנון מפעל המים הארצי. בשנת 1956 נרשמה היסטוריה. שש שנים לאחר הקמת אותו הוועד ועשרות ישיבות, נחתמה תוכנית מפעל המים הארצי כפי שבוצעה ועובדת עד היום. תוכנית זו יצרה מערכת מים אחודה על פני כל המדינה, מצפון לדרום. אליה מתחברים כל מפעלי המים האזוריים, כולל המוביל הארצי החדש, שמספק למערכת האחודה גם את המים המותפלים. באותה שנה התפנה שמחה ביחד עם בנו ישעיהו לעשות היסטוריה נוספת, והפעם בתחום החקלאות, פיתוח שיטת ההשקיה בטפטוף. על סמך רעיון זה הם המציאו את הטפטפות שכיום מותקנות בכל גינה ופארק ציבורי ומהוות מקור לגאווה ישראלית. המצאה זו היא מהפכה בפני עצמה, אשר תרמה הן לחיסכון במים והן להגדלת היבול. בהמשך הוקם מפעל נטפים, אשר החל בייצור מסחרי של טפטפות על סמך רעיונו החדשני של בלס. בלס נפטר בשנת 1982, כשהוא משאיר אחריו מורשת ארוכה של חדשנות, רעיונאות, יזמות ומים.